שלום חברים, לי קוראים שירן אנטבי, ואני רב אומן שלובש הרבה כובעים. מוזיקאי, צלם, שחקן, מפיק, בימאי, משורר, ועוד. היום אנחנו נתמקד בצד של הטכנאי גיטרות, ואני רוצה להציע שירות חדש לעולם, שלא רק שהוא משפר את הגיטרה, הוא פותר בעיה בסיסית. היום אנחנו ננסה להסביר את העניין הזה. כל הגיטרות פה יש להם חור מקדימה. כשאתם מנגנים בגיטרה רגילה לא מוגברת והסאונד יוצא רק מפה, אתם בעצם נמצאים מאחורי הרמקול. ולכן גם הסאונד משתנה, יש פחות גבוהים ובצלילות של הסאונד, וגם הווליום משנה. ואז כשאתם באים לשיר, בכלל אין לכם רפרנס טוב לשמוע את עצמכם. זה כמו להופיע בהופעה מוגברת, אבל בלי מוניטורים. אוקיי? ובעצם הרמקול מעיף את הסאונד קדימה, אבל לא אליכם. וזה משבש הרבה דברים. ולכן החור פותר את העניין הזה. אז כמו שאתם רואים, יש פה כל מיני גיטרות מאוד מעניינות. חלקם גיטרות בוטיק. זאת 12, אקוסטית עם חור. קלאסית עם שתי חורים. שתי אקוסטיות יפהפיות. אגב, כל הגיטרות פה למחירה. יש לי חנות בוטיק שכזאת. זאת הגיעה כבר עם חור מהבית, כמו שאתם רואים. כן, גיטרה מאלפת. ויש פה עוד שתי קלאסיות שגם כן עברו חירור. זאת היא ממש ניתה למבורגיני. וזהו, וזה ככה על רגל אחת למה כדאי לעשות חור בגיטרה. אז מוזמנים לבקר. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה הרבה דברים מעניינים. יש פה חנות בוטיק לדברים מאוד מיוחדים וספציפיים. כן, כן. אז זהו, עשו את הברכה. הנה עוד מפלצת שהגיעה לפני יומיים. אבאסי, 8 מיתרים. הגיטרה שעולה 25,000 שקל. אבל את זה נשמור לוידאו הבא. עשו את הברכה.